ברוכים הבאים לבית מאלר. אבי ואני מארחים כבר 15 שנה. בית מאלר שוכן גבוה למרגלות הר כנען וצופה אל הנוף המרהיב והמרגש של הכנרת ורמת הגולן. שבו איתנו לרגע ותיהנו מהשקט, מהנוף הפנורמי המשתנה בכל עונה. תשאפו מהאוויר המצוין של הרי הגליל. תבלו מערב לאור ירח, תתעוררו בבוקר לזריחות מדהימות. בבית שישה חדרי שינה, כשבכל אחד שירותים ומקלחת או אמבטיה, מזגן וטלוויזיה בכבלים. בקומה העליונה שני חדרי אירוח רומנטיים עם ג'קוזי המתאימים גם לזוגות. ובקומה התחתונה ארבעה חדרי שינה, כשבכל חדר שירותים ומקלחת. מיטה זוגית ועוד מיטה או שתיים לילדים. מטבח מאוזר בנדיבות מתאים לארגון ארוחות משותפות, סלון מרווח עם פינת ישיבה ושולחן אירוח שבו מוגשת בכל בוקר גולת הכותרת של המקום. ארוחת הבוקר המפנקת שלנו, מאפים, לחמים, גבינות, ריבות, סלטים, הכל כיד המלך ומתוצרת עצמית כמובן, בתיאבון. המבנה היחידי של בית מאלר מתאים במיוחד לאירוח קבוצה, משפחה או חברים עם הילדים. ואנחנו כמובן כאן כדי לעזור לכם לתכנן את הטיול הבא שלכם בצפון. נשמח לראות אתכם בקרוב.